ההתחלה בעצם תמיד הכי קשה. בעצם אף אחד לא מכיר אותך. אתה צריך, קודם כל הטלגראס פועל בשיטות שאתה צריך הרבה, כאילו ש... מה זה להכיר אותך? צריך כאילו להזדהות בפניהם וליצור בהם אמון, כמו ליצור דוגמה אם אתה רוצה לקנות מבן אדם מסוים, אז אתה צריך בעצם לשלוח לו פרופיל פייסבוק שיראה בעיניו מספיק אמין ומספיק פעיל. וזהו בעצם, ועד שהם ככה מאשרים אותך, ואז הם ממשיכים איתך את העסקה שאתה רוצה לעשות כולם, ואז הם כבר מדברים איתך על מחירים וסוגים וכאלה, אבל קודם כל זה מתחיל באימות הראשוני. כבר לפני ההפעלה הראשונה מקבל הכוונה מלאה, תדריכים באמת מאוד מאוד ארוכים, מאוד, מאוד מקוונים, מאוד ברורים מה לעשות ומה להגיד, אבל תמיד תמיד יש לך דופק בשמיים, מזעה בידיים, אתה ככה, אתה לא נינוח גם כשאתה ברכב, גם כשאתה בנסיעה לאותו מקום, גם הדיבור לפני כן, אתה מאוד מהסס מה לרשום, גם אם זה שאתה מתכתב עם אותו בן אדם, אז אתה כותב 10 פעמים משהו ומוחק, כי אתה אומר אולי זה טוב, אולי זה לא טוב, אולי יעלה לו איזה חשד, אולי... אז ככה, זה כבר מתחיל מזה. ובעצם גם כשאתה מגיע לעסקה ויוצרים איתך קשר לפני כן, אז אתה כבר מתחיל, תשב ברכב עם עצמך ואתה אפילו אומר בקול רם וגם בלב, כאילו, את התדריך שהדריכו אותך לפני, לא לשכוח את זה ולא לשכוח את זה, את כל הדברים שמדריכים אותך לפני. וכשמגיעה עסקה בעצם, אתה לא יודע מי יגיע אליך. בן אדם אחד, 2 אנשים, 3 אנשים, מה הגודל שלו, בן כמה הוא, אין לך מושג, אתה עדיין לא מכיר את הבן אדם, זה כאילו לצורך דוגמה עסקה ראשונה איתו. ואז שבעצם מגיע, אתה מרגיש את הידיים קצת רועדות, אבל זה כאילו גם משהו שהוא סוג של לגיטימי, גם שאתה טיפה רועד וטיפה מפחד, כי בכל זאת, גם בתור אזרח אתה עושה משהו לא חוקי, כי אתה לצורך דוגמה קונה סמים. אז יש בזה משהו דווקא בסדר, את הטיפה החשש הזה. וזהו, ועם הזמן ככה לאט לאט אתה מעסקה לעסקה, אתה יוצר את הביטחון הזה עוד קצת ועוד קצת, ואז אתה מתחיל יותר להבין, ואז אתה מתחיל יותר להיכנס לעולם הזה מבחינת מושגים, מבחינת סוגי סמים, שגם זה עוברים איתך הרבה לפני המפעילים שלי. אם זה מהדבר הכי קטן, הכי גדול, איך זה צריך לראות, איך הצבע שלו, איך המרקם שלו. יש עסקאות שהגעתי אליהן וציפיתי לפגוש, לצורך דוגמה, בן אדם אחד שהגיע שהוא כבר הביא לי בעבר סמים ופתאום הגיע מישהו אחר שגם לא מכיר אותי ופתאום גם לפני שהוא מוסר לך את הסמים אז הוא שואל אותך מאיפה אתה, איפה אתה גר, מה אתה עושה בחיים לפני שהם בכלל מוסרים לך כי זה בן אדם חדש וגם היו עסקאות שאני פשוט מגיע לעסקה ואני רואה ילדים שמגיעים כאילו, אתה רואה שהם ילדים בני 16-17 ואתה אומר כאילו מה קורה פה, כאילו, לא, הבן אדם הזה, עוד כמה חודשים, החיים שלו הולכים להרס ברגע, כאילו, הוא לא מודע לזה אפילו, ברוב שהוא בגיל כל כך צעיר, אז הוא, אין לו מושג מה ההשלכות של הדברים האלה. וזה קשה לראות ילדים כאלה קטנים שמגיעים אליך, שאתה יודע שהחיים שלהם הולכים בעצם להרס, וזה כואב, זה קשה. מי שולח את הקטנים האלה? מי ששולח את הקטינים האלה זה בעצם אותו הסוחרים שהם יש להם כנראה חבר'ה שהם שולחים אותם, שהם המשלוחנים שלהם והם בעצם שולחים אותם למסור את הסמים ולפעמים אותו סוחר מגיע בעצמו, עסקה ראשונה לא, אין מושג למה, אולי כדי לאמת את הזהות שלך, אולי כדי לדעת במי מדובר וכבר עסקה שנייה שלישית הוא כבר שולח קטינים או משלוחנים אחרים. בכל עסקה תמיד יש לך את החשש הזה שאתה אף פעם לא יודע מי יגיע אליך, אתה אף פעם לא יודע אם חושדים בך, אתה אף פעם לא יודע אם מנסים לעשות לך תרגיל, אז תמיד יש את החשש הזה. היה עסקה אחת בעצם שהגעתי אליה ופשוט מישהו יצא מהרכב וגם זיהיתי שיש לו אקדח, אז גם לא הבנתי פחות או יותר מה הסיפור פה ומה העניין פה, זה גם משהו שמעלה סוג של חשש כזה, אתה לא יודע איך יבואו אליך עם אקדח, עם סכין, אם הוא בא לשדוד אותי, אם הוא חושד בי, אם הוא בא לעשות משהו, לפגוע בי. לפני כל הפעלה שאני יוצא בעצם, אני מקבל תדריך מלא, מאוד מקוון, מאוד ברור. וגם אני יודע שאני, לכל הפעלה שאני מגיע, אני יודע שיש מאחוריי מערך אבטחה מאוד גדול, שבתוך תוכי אני יודע שבעצם גם אם קורה משהו, אז מה זה אם קורה משהו, גם אם מנסים לשדוד או משהו כזה, אז
תמיד שומעים אותי, תמיד רואים אותי, אז תמיד יש גיבוי מלא מאחוריי, אז יש חשש וכאילו אין חשש. יש חשש שיקרה משהו או שתשרף או שיחשדו בך, אבל מבחינת הביטחון האישי שלי אין חשש בכלל, כי אני תמיד יודע שיש מאחוריי כוח גיבוי והבטחה כמו שצריך. יש לי תחושה, ציפוק מאוד מאוד גבוהה. אני באתי במטרה לסיפוק האישי שלי ובעצם לנסות למגר, מה זה לנסות? זה בסוף משהו שהצליח, אבל למגר את כל התופעה הזאת וזה בעצם לעזור לאנשים שלא ייפלו בדברים האלה. זה אולי נשמע קלישאתי, אבל כאילו בוא נגיד המציל נפש אחת כאילו הציל עולם ומלואו, וזה באמת משהו שאני מאמין בו, כמו קטינים שנופלים לזה ונגררים לזה כי מישהו מציע להם, כי איזה חבר אמר בוא יש לי מישהו שמוכר ואז הם הולכים וקונים. אז אם בעצם אפשר למגר את התופעה הזאת, אז אפשר להחזיר כמה אנשים למסלול שלהם ובעצם לחיות חיים רגילים ובטוחים כמו שצריך.